שלום לכולם, בשאלה 10 נתנו לנו שרטוט שבו יש טרפז ששטחו 12 סמר וצריך למצוא מה האורך של צלע DC. נזכיר שכדי למצוא שטח של טרפז אני צריך לדעת את סכום הבסיסים, את כולו אני כופל בגובה של אותו טרפז ואת הכל אני מחלק ב-2. זה השטח של הטרפז. יש לנו כבר כאן את כל הנתונים חוץ מ-DC, שזה בעצם מה ששואלים אותנו, שזה הבסיס התחתון. אז בואו נראה. הבסיס התחתון DC שאני לא יודע אותו זה X, ועוד הבסיס העליון שזה 2, כפול הגובה שנתון לי שהוא 3, כולו נחלק ל-2, תהיה לנו שטח ששווה ל-12. נכפיל בבסיס, נקבל ש-X פלוס 2, כל זה כפול 3, שווה ל-24, נחלק ב-3 כדי לבטל את המקדם של הסוגריים, נקבל ש-x פלוס 2 שווה ל-8, נעביר את 2 לאגף ימין ונקבל ש-x, שזה בעצם DC, שזה הבסיס שלנו, כמו רשמנו קודם, זה שווה ל-6. לכן נסמן את תשובה 4.